שלום, אני דוקטור אייל פרידמן, חוקר במכון וולקני, אני גנטיקאי, ומה שאנחנו מנסים להבין אצלנו בקבוצת מחקר זה מה עושה את ההבדל בין זה, שזה הסורת בר, לבין הסורת תרבותית. כבר בשנים האחרונות ישנה ירידה ביבולים של הגידולים החקלאיים העיקריים. אנחנו עובדים על סורה ובחרנו לעבוד על סורה, גידול מספר 4 בעולם. הבעיה הגדולה היא שישנה פחיתה בשטחי הגידול, האוכלוסייה עדיין ממשיכה לגדול בקצב אקספוננציאלי, ואנחנו נדרשים להגיע למצב שעוד 20-30 שנה נעלה את היבולים שלנו ביותר מ-100%, ומה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, והצפי שזה ימשיך, שקצב גידול היבול יורד. כך שאנחנו צריכים למצוא מנגנונים, צריכים למצוא שונות גנטית שתאפשר לנו להתמודד עם שינוי אקלים ולענות לצרכים. שעורה היא, כמו שאמרתי, גידול מספר 4 בעולם. היא משמשת לתעשיית אלכוהול, לבירה, לוויסקי. היא משמשת גם כמזון בריאות. אם אפשר עדיין למצוא שונות גנטית שנמצאת בשעורת הבר, שהיא עברה אדפטציה במשך אלפי שנים בתנאים מאוד קשים, האם אפשר למצוא עדיין תכונות וגנים שמקודדים לתכונות ולהעביר אותם מסורת הבר לסורת הטוב? אנחנו מסתכלים על תכונות שהן יבול, כמובן זו תכונה מאוד חשובה שאנחנו מסתכלים, אבל אנחנו מסתכלים גם על אדפטציה של השעון הביולוגי. איך השעון הביולוגי משתנה תחת תנאי סביבה משתנים, והאם יכול להיות שגנים שמשפיעים על השעון הביולוגי גם משפיעים על יבול תחת תנאי סביבה משתנים? למה אנחנו מסתכלים על שעון ביולוגי? כי אנחנו יכולים למדוד אותו בתפוקה גבוהה, בצורה מבוקרת, ואחר כך לקשור את זה לתכונות שאנחנו רואים בשדה. בשדה אנחנו מגדלים ורואים תכונות יבול, רואים את הגדילה, מודדים את הגודל של הזרעים, מספר הזרעים, את התכונות של השיבולת, ומשווים את זה לשונות הגנטית. אם אני יודע לצייר את השונות הגנטית שקיימת במה שאתם רואים פה, שבשורה יותר תרבותית, בשורת הבר, אני יכול למצוא גנים שאחר כך אני יכול לעשות איתם ביוטכנולוגיה ולעשות איתם טיפוח ולייצר שורה שמותאמת לסביבה חדשה. אני יכול לעשות פירמידה של גנים שמגיעים מהבר עם גנים שמגיעים מהתרבות ולייצר זני שורה שהם עמידים יותר לאיומים האקלימיים שיש לנו עכשיו ובעתיד. אחר התרבות של הטיפוח של צמחים, מתפחים וחקלאים, מה שהם עשו, הם עשו החלאות בין מינים או בין זנים. בעצם מה שאפשר את ההבאה של תכונה מזן אחד לזן שני, זה היה שחלופים גנטיים בין גנומים. והיום, עם ההמצאה של עריכה גנטית, אנחנו מנסים לעשות את זה בצורה הרבה יותר מוכוונת, הרבה יותר מתוחכמת, ולצורך זה משתמשים בעריכה גנטית. העריכה גנטית מאפשרת לנו לשבור את הכרומוזום במקום מאוד מסוים ולעודד החלפה של תכונה מהבר, להכניס אותה לגנום של התרבות. אנחנו עושים תרבית רקמה, זאת אומרת שאנחנו לוקחים עכשיו תא בודד של צמח, מטפלים בו עם העריכה הגנטית, ואותו תא בודד הופך לצמח שלם. וכל הצמח השלם הזה הוא עכשיו עבר שינוי גנטי. שינוי גנטי שעבר שחלוף של תכונה מהבר בתוך התרבות. בסופו של דבר להוביל למצב שבו אנחנו מייצרים זנים שמעמידים יותר, טובים יותר, ונותנים הרבה יותר זרעים, כדי שכולנו ביחד נוכל לשתות יותר בירה ופחות לנצל את הסביבה.